טריק כיצד מוצאים את המלכה. הכינו כרטיסייה שמצויר עליה רצף של חמישה קלפים וכרטיסייה נוספת שמצויר עליה גב קלפים. צלמו וגזרו את שתי הכרטיסיות והדביקו אותן זו לזו בצידן הלא מצויר. עליכם להדביק את הכרטיסיות הפוך, כלומר כאשר צד א' של כרטיסיית המספרים חופף לצד א' של כרטיסיית הגב, וצד ב' של שתי הכרטיסיות חופף בהתאמה. כאשר הכרטיסייה מוכנה, הביטו היטב במלכה. כעת עצמו את עיניכם, הפכו את הכרטיסייה כך שהגב שלה מופנה אליכם, ושימו עטיו במקום שלדעתכם נמצאת המלכה. נכון, זה בלתי אפשרי. משהבנתם זאת, תוכלו לעשות את הטריק לחברים שלכם, הם לעולם לא יצליחו לסמן את מיקומה הנכון של המלכה.